גם אני משתתף באירוע שולחנות העגולים, ואני מאוד מקווה שגם אתם תהיו ותשתתפו. גם אני מגיע לאירוע שולחנות העגולים, כל אחד ואחת מכם צריכים להגיע ולהשפיע. ג'וינט ישראל משתתף בשולחנות העגולים, תצטרפו גם אתם. גם אני אהיה באירוע שולחנות העגולים, מה איתכם? ברור שכולנו באים, מה איתכם? עושים שינוי בשולחנות העגולים, מקווה שתצטרפו. גם ארגוני הסביבה משתתפים בשולחנות העגולים באירוע 2021, בואו גם אתם. מזמין אתכם לאירוע שולחנות עגולים. אני מגיע לשולחן העגול, אני מקווה שגם אתם מגיעים. אני אשתתף באירוע שולחנות העגולים, מה איתכם? חברים, בואו לאירוע שולחנות העגולים, נרד מהיציע ונתחיל להשפיע. לבוא ולקחת חלק בתכנון העתיד שלכם בערב שולחנות עגולים שיתקיים ברעננה. כתמן ממכנו לאוול, סייש כמה אלף, כמות אמר 2021, 2021, אנחנו סנקונו. אני אהיה שם, מה איתכם? אנחנו נהיה שם. ואתם? גם אני. גם אני. גם אני. גם אנחנו מגיעים לאירוע 2021 שולחנות עגולים. מה איתכם?